היי, שלום לכולכם וברוכים הבאים לסרטון חדש. יש לי בגינה שפע של טרד ניו זילנדי והוא מתפרע ומשתלט, חבל על הזמן, אז אני עושה מתכונים עם טרד ברשותכם, והערב אני מכין מתכון לפשטידת טרד. בואו נצא לדרך. נחמם כף שמן להבה בינונית, חכה שהשמן יתחמם. אחר שהשמן יתחמם אני מוסיף אליו בצל גודל בינוני קצוץ, נתגן עד הזווה קלה. אחר כ-3 דקות בערך אני מוסיף שתי שיני שום, קצוצות דק, ואני מתגן ביחד תוך כדי ערבוב עוד איזה דקה. חשוב שהשום לא יצרף. אני מוסיף 500 גרם טרד ניו זילנדי קצוץ, כאמור קטפתי בגינה, קטפתי וקצצתי, זה נראה כמות גדולה אבל זה מצטמצם מאוד בבישול. תכלס אם אתם קוצצים מספיק קטן אפשר גם לא לבשל את זה, ישר לערבב את זה, אבל בסדר, שיהיה יותר נוח לעבוד עם הטרד כשהיא מצומצמת יותר. אפשר להשאיר את זה גם ככה ותצטמצם לבד, אני אוהב ככה לערבב. אחר כ-3-4 דקות של בישול תוך כדי ערבוב, אתם רואים נוצרו די הרבה נוזלים והטרד הצטמצמה, אני מעביר למסננת ומשחרר את הנוזלים המיותרים, כמובן מסיר מהגז. תראו כמה הרבה נוזלים יצאו מהטרד, נותן לו קצת להתקרר במסננת. אוקיי, נתתי לטרד להתקרר, אני מעביר לקערה. אני מוסיף חצי קופסה גבינת סקי או קוטג', מה שיש לכם בבית. כפית שמן. ניתן יותר רכות ועדינות לפשטידה. שתי ביצים גודל מדיום, 4 כפות גבינה צהובה מגורדת, אפשר גם גבינה בולגרית, פטה, מה שיש לכם בבית. מה עוד אנחנו מוסיפים? בערך חצי כפית מלח, פלפל שחור, שלוש כפות פירורי לחם, אם אין פירורי לחם אפשר קמח, חשמלמנות. פירורי לחם זה יוצא יותר קרנצ'י וכמובן גם יותר צבעוני. חצי כפית פפריקה מתוקה, מעט טימין יבש, זה רבע כפית,
וזהו, מערבבים את הכל יחד ובא לציון גואל. בואו נערבב. חשוב זה הביצים. קיצור, להרבב ככה כשתי דקות בערך, אפילו פחות. לא זוכר אם שמתי מלח איתם. שמתי. כעת אני לוקח תבנית פיירקס חסינת חום ששימנתי ומעביר פנימה את כל הכבודה החמודה הזאת. אגב, אם אתם קונים טרד מהסופר, החבילות הם של 400 גרם, אתם תשימו 400 גרם, לא נורא. אני משטח. זה צבע יפה, יש לה פשטידה הזאת. אפשר לגרד מלמעלה עוד קצת גבינה צהובה אם רוצים, לא חייבים. ומה שכן, אני עוד שם פירורי לחם. ניתן קרנצ'יות כזאת נחמדה. אפשר גם לפזר גרעינים, גרעיני דלת, גרעיני חמניה, קצת פפריקה. וקצת סומסום. סומסום היקר. זהו, 25 דקות לתנור, יש לנו פה שתידה צבעונית ונפלאה, תנור שחיממנו מראש ל-180 מעלות. אחר כ-25 דקות הפשטידה יצאה מהתנור, תראו איזה צבע נפלא יש לה. תן לה קצת להתקרר ונתענג עליה. המתכון כרגיל יהיה בתחתית הסרטון. חשוב מאוד שגם בחלק התחתון אתם רואים שזה גם כן משכים, וזאת אינדיקציה שהיא אכן מוכנה. אז זהו, אז תן לה קצת להתקרר, נתענג עליה, מתכון בתחתית הסרטון, ואנחנו נשתמע במתכונים הבאים. אתם מוזמנים כמובן להירשם לערוץ, ללחוץ על הפעמון בחלק העליון השמאלי של המסך שלכם ולהפוך להיות מנויים בערוץ שלי. ביי ביי. שכחתי להראות לכם איך זה נראה מבפנים, אז הנה תראו, פרסתי לי פרוסה. זה עדיין חם, כשזה יתמוצק זה יהיה יותר קל לחיתוך ויותר יציב, אבל זה נראה נהדר גם ככה.